שלום וברכה. זמן מלחמה הוא זמן אמת. כמו שהזעקה של אירוע אמיתי נקראת הזעקת אמת. בזמן מלחמה מתבררת האמת. האמת על הנבזות והשפלות החייתית של האויבים שלנו. האמת על מי אנחנו, הגודל שלנו, האמת שלנו. האמת גם של החולשות שלנו שנחשפת בזמנים כאלו. וזאת הזמנה משמיים, דרישה, להיות יותר אמיתיים. להיות מחוברים לאמת, כדי שנוכל לגדול באמת. הרב קוק זצ"ל כותב באורות התשובה, תחילת פרק ט"ו, שהרגשת האמת היא יסוד התשובה. מפה מתחילים, מהרצון ומהמחויבות לחיות את החיים האמיתיים שלנו. ואם לא עכשיו, אם מתי? שנזכה כולנו לגדול באמת.